השיר הבא מוקדש להרבה הרבה נשים טובות וחכמות ואוהבות שאף פעם לא יבואו למופע בבית אביחי. אשת חיל מגיבה רק בפרטי, אשת חיל לא מתפתה לתקשורתי, מתכתבת בקבוצה סגורה, בחוץ מבול והיא שמורה, יום וליל אשת חיל. אשת חיל הולכת אל ההייטק, חלל מוגדר באופן ספייס, היא מפרנסת יחידה כשהיא לא בחופשת לידה, יום וליל אשת חיל. היא יודעת כבר שעם פריץ בחוץ, היא מחייכת קצת יותר מן הנחוץ. נכון, זה לא תמיד נעים בישיבות כשיש גברים, מישהו צריך להביא הביתה לחם וקצת חמאה וקורן פלקס, עגלה של בוגבו ופאה צנועה של לייס. הקרמיקה האיטלקית היא מזמן רצתה לשים, אין ברירה, מה שצריך עושים. ובלילות ובלילות מה עושות נשים טובות? בלילות נשים טובות, וברחוב של הכותרות הפשקבילים זועקות את לב עצרת החומות שנסדקות. זה כור היתוך חוקות גויים, גזרה של שמד, רק ברוחי ולא בעוצם יד, וכל המון שמתגלגל כמו צבא ברחובות, והוא עיוור והוא מותח בלהבות, ובתוכו עובד קולן נשים טובות. ויודעת החומות הן כבר פתוחות מזמן, רק כשמשתלם במזומן, יום יום גונבת את הגבול, מוציאה ומכניסה. אשת חיל, אשת חיל, מי ימצא? אשת חיל היא ניכרת בכיסה, מה שצריך עושה. והיא רוצה לדבר על זה עם מוישי, אולי אצלו תהיה תשובה, אבל מוישי אין לו זמן, הוא יושב בישיבה. מוישי הוא אברך חשוב, בגלל זה הוא שם ישוב. לא, הוא לא יבריח גבול, לזה רק לה יש רישיון. לא יש גמרא ולה יש היגיון, וגם בגרות סתם היגיון פשוט, טוב רק להייטק. נטול קדושה, היגיון אישה, חצי טיפשה, יעיל רצון, הגיון ליבה. ובלילות, ובלילות אני רואה נשים טובות, כולם ישנים, והן ערות. תודה.